זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. הנה כבר, אנחנו רואים את ביידן, הנשיא הנבחר, מתן פלג, שלום. אהלן, מה נשמע? בסדר. מה אתה אומר? אתגרים גדולים לפנינו, זה לא פעם ראשונה שעם ישראל יש לו אתגרים מקדימה. מסתדר? בוא נגיד ככה, זה סגור מבחינתנו? ביידן הנשיא נכנס לארצות הברית? לדעתי כן, זה סגור. זאת אומרת, מה שהולך להיות בבית המשפט וכולי? כן, תראי, אני גם זוכר שלפני כן, גם עם אל גור וג'ורג' בוש היה התקוטטות בבית המשפט, בסוף זה גמור. בסוף זה כן, גמור. כן, בסוף זה גמור. טוב, צריך להגיד שמחר עוד תהיינה התפתחויות בבית המשפט, אבל כפי שזה נראה, ואתה יודע, ולא סתם גם לגלגו, להגו לראש הממשלה, שהוא לא בירך מיד וכולי, יש לראש הממשלה, ואגב, גם במשרד החוץ וגנץ וכולי, את הנתונים המדויקים לדעת מתי הוא כבר יכול לברך ולראות את העניין כ... כן, וצריך לזכור, אומרים, שבו את זה למרקל, למה היא מיירה לברך. בוא, בסוף ישראל נמצאת במזרח התיכון הנפיץ, האלים, המסוכן. זה שההשפעה האמריקאית היא מאוד מאוד גדולה, חיכו פה. לראות את התוצאות בארצות הברית, השפיעו אפילו על המטבע האיראני, כלומר יש פה משמעויות אדירות. אדירות. ולכן צריך להמתין ולראות סבלנות. תגיד, ראית את הלגלוג בשמאל על, על ככה הבוז כלפי טראמפ? כן, בטח. כי כל מיני, ברוך שפטרנו, שלי חימוביץ' וניצן הורוביץ' ועוד כל מיני עיתונאים. ברור, ברור. כל השמאל בכל העולם מאוד שמח לעידו. כי בסוף דונלד טראמפ... במדינת ישראל שעברה פה 4 שנים של טראמפ, אתם יכולים לא אוהב את הבן אדם. אתם יכולים באמת לא לחבב אותו. אתם יכולים להגיד שביידן הוא הממלכתי שיחזיר את השפיות, למרות שתכף נדבר על השפיות הזאת שהוא יחזיר, כן? אני מסתייגת מהעניין הזה. אבל אתם יכולים גם להגיד, אוקיי, תודה. הבאת לנו הסכמי שלום, הבאת לנו העברת שגרירות, הכרה ברמת הגולן. לא צריך לבוז, זאת אומרת, הפער הזה בין בוז לבין הסירות תודה, יש גם באמצע, יש להגיד. היה נחמד, תודה שהיית, נמשיך הלאה. טוב, זה בכלל מעניין בפוליטיקה הישראלית, בכלל, בוא נגיד ככה, המערכת המשפטית איבדה את הבושה, והמערכת הפוליטית איבדו את האחריות. בשמאל אין אחריות, והם לא יודעים לומר תודה, הם לא יודעים גם להבין, הם רק מסתכלים על עצמם, כלומר, ההסתכלות של השמאל, זה שבסוף הרי אובמה, סליחה, דונלד טראמפ, הוא פירק, את הפרדיגמה של השמאל, של שטחים תמורת שלום. זה הדבר הזה קרה. או שצריך את הפלסטינים על מנת לעשות שלום. גם את זה הוא פירק. ברור, והמעקף שלו, אגב, הוא מעקף גאוני, הוא מעקף אסטרטגי גאוני בכל פתרון סכסוך. צריך להבין את זה, הוא הפשיט נכסים מהמתעמתים שלו, והגיע מנקודות אחרות. זה דבר שהוא מבריק, וזה פירק את האידיאולוגיה של השמאל. אז עכשיו הם כאילו שמחים. אגב, גם... הוא גם דונלד טראמפ, בסופו של דבר, צריך לזכור, הלאומיות הרימה ראש בארצות הברית, באירופה, וכמובן בישראל, שהיא מדינת הלאום של העם היהודי, זה בכלל מגדלור של הלאומיות בעולם. אבל צריך לזכור בסוף, לכל מי שמספיד כרגע את דונלד טראמפ או את הערכים הלאומיים לשמאל, זה לא נכון. דונלד טראמפ הפסיד לקורונה ולא לתפיסת השמאל הפרוגרסיבי. וגם את זה צריך לקחת בחשבון. אוקיי, אתה אומר הפסיד לקורונה, אני שואלת עכשיו ככה, כי אני, תראה, אני מודאגת בימים האלה, והשאלה שכל הזמן מסתובבת לי בראש, זה האם המחאות שראינו שם אלימות באמת בלתי נתפסת, האם היא תרמה לי על עתו של ביידן ולא רק הקורונה? אז אני אגיד לך ככה, הפרשנות שתהיה לתופעת הדגלים השחורים ברמה הבינלאומית, כן? האנטיפה ומה שאנחנו רואים במקומות אחרים בעולם זה אותו דבר, כן? האופוזיציה ירדה היום, איך אומרים, הרימה שרוולים ויצאה לדרך בצורה הרבה יותר אלימה, זה משהו שקורה בכל העולם. בוודאי שזה מקום לדאגה, כי הם מפרשים את זה בתור הישג שלהם. ותראי שזה ייתן רוח גבית לאופוזיציה באירופה בכל מדינה, וגם בישראל אנחנו נראה שמאל הרבה יותר אלים. אבל זאת פרשנות מוטעת, כי בסך הכל הוא הפסיד לקורונה. אבל זה אם... מעניין איך השמאל ודאי. יקבל את מה שקורה. פרופסור אבי בל, מומחה למשפט בינלאומי, עמית בכיר בפורום קהלת, שלום רב לך. תודה שהגעת אלינו לאולפן. תודה. טוב, אז בואי נדבר ככה. קודם כל, אתה יכול, אני שומעת המון דעות על דמותו של ביידן. אתה יכול לתת לככה את הנגיעות שלך בעניין הזה, מי הוא ביידן, לקראת מה אנחנו הולכים, וכמובן בהקשר הישראלי, אתה יודע, מאוד מעניין ההקשר האמריקאי, אבל אנחנו כאן במדינת ישראל. ביידן הוא היה פוליטיקה מאז, הוא היה סנטור בגיל 29. הוא פוליטיקה זמן רב, די מוצלח, והדרך שבה הוא הצליח זה שהוא נע ונד, כן?
הוא הולך על פי הרוחות. היום המפלגה הדמוקרטית הולכת שוברת שמאלה, והוא ישבור יחד איתם שמאלה. הדבר היחיד שלאורך זמן הוא מתמיד בו זה תמיכה באיראן, שזה צריך להדיג אותם. אתה אומר פה משהו, כי בדרך כלל אני שומעת גם, אגב, פרשנויות מימין שאומרים, הוא לא, הוא אוהב ישראל, התמיכה שלו באיראן היא לא, היא לא אבסולוטית, היא לא מוחלטת, וגם מסתייגים בחזרה להסכם הגרעין, אומרים שזה יגיע בנקודת מוצא אחרת להסכם הגרעין וכו' וכו'. כלומר, יש פה איזושהי אופטימיות זהירה, ואני שומעת את זה גם בימין. הוא כבר מדבר על הנושא הזה עשרות שנים. זה לא משהו חדש, זה לפני הסכם של אובמה על הגרעין. אז הוא, בזמן מלחמת המפרץ השנייה, כאשר ארצות הברית הסתבכה בעיראק, הוא היה מאלה שאמר שהדרך לצאת מזה זה לפייס את איראן ולהכניס את איראן לשלוט בעיראק. לפני זה, אחרי 11 לספטמבר... שזה לתת להם כוח שהוא... עצום. עצום. כן. לפני זה הוא היה מאלה שאמר, הדרך לפייס את העולם הערבי אחרי הפיגועים ב-11 לספטמבר, זה להעביר כספים לאיראן. הוא, יש לו קו פייסני כלפי איראן זה עשרות שנים, זה לא היה חדש בזמן שהוא היה ממשל אובמה, והוא לא הבטיח הרבה מאוד דברים עכשיו במרוץ, אבל אחד הדברים שהוא הבטיח זה שהוא חוזר לתוכנית של אובמה, לפייס שוב את איראן, להעביר כספים ולהסתדר בפועל עם תוכנית הגרעין, וזה מה שיהיה. כל ההבנה משתרשת שברגע שאתה נותן כוח לאיראן, כלומר, הרי היום איראן בשפל מטורף, גם חברתי, גם כלכלי. אין הבנה, אפילו במפלגה הדמוקרטית, שברגע שאתה נותן להם את הזריקת מוטיבציה הזאת, המפלצת הזאת של איראן וכל עניין הגרעין חוזר, אתה יודע, במלוא עוצמתו? יש להם תפיסת עולם אחרת, היא תפיסה פייסנית כלפי איראן, וכמו הרבה מאוד אידיאולוגיות פוליטיות, היא לא קשורה לעובדות. אז זה לא משנה מה קורה בפועל, האידיאולוגיה איתנה. קמלה האריס, אפשר לומר עליה כמה מילים? אז היא גם כמו כמו ביידן, היא נעה על פי הרוחות הפוליטיים, מה שקרה בעבר היא הייתה מאוד מתונה ומרכזית, עם העירה, הכיוון עכשיו של המפלגה הדמוקרטית, עכשיו היא נחשבת כמאוד שמאלנית בתוך המפלגה. יש גם אצלה קו לגבי המזרח התיכון ומוסלמים, היא עובדת שנים רבות עם ארגון בשם קר, שזה ארגון לא כל כך ידידותי, הם ארגון שהם יש להם קשרים לחמאס, אז זה לא הקיצונים השיעים, זה הקיצונים הסונים, אבל אני מפחד ממנה גם. מקמלה האריס. כן. שנשואה ליהודי, אגב, שכל פעם מתהדרים כן, בזה שהיא נשואה ליהודי. זה לא עניין שאישית היא שונאת, אוהבת יהודים. זה עניין של הקו המדיני בדברים מסוימים הם ברורים, וחייבים לשים לב לזה. עכשיו תראה, השיח על כל העניין של מדינה פלסטינית, אתה יודע, כשדיברנו פה על החלת ריבונות, השיח על מדינה פלסטינית כמעט ירד לגמרי, כלומר, זה היה נשמע כאיזה משהו מופרך והזוי. ופתאום, מהרגע שג'ו ביידן מסתמן כמנצח, השיח על מדינה פלסטינית, שתי מדינות וכו', חזר לשיח לחלוטין, הם תומכים בעניין הזה. אז אני שמעתי שדן שמעתי שפירו... שמעתי לגבי האריס שהתבטא בנושא. כן, וגם דן שפירו, שהוא היה השגריר לשעבר של אובמה. ביידן בעצמו, אני חושב שהוא יותר מתון בדברים האלה, לא כל כך אכפת לו. יש לו דברים אחרים שחשובים לו. אבל מה שכן חשוב לו זה היחסים עם אירופה, ואירופה כרגע יש לה שתי טענות נגד טראמפ בענייני חוץ, זה איראן וישראל. והוא ילך יחד עם אירופים בעד מדינה פלסטינית, בעד פייסנות עם איראן. וזה מקבל לגיטימציה ברשות הפלסטינית. ודאי. ודאי. יותר, אנחנו רואים, מי שתמך, התומכים הכי נלהבים, מזרח תיכון, בביידן, כבר בתחילת המרוץ, זה היה איראן ואש"ף. כן. מתן, אתה רוצה לתת פה... הדבר היחיד שאני בכל זאת שואף ממנו איזושהי אופטימיות, זה דווקא מהמקום הזה
שכשאין עם מי לדבר בארצות הברית, המון פעמים הערבים, מדינות ערב וישראל התחילו לדבר בינם לבין עצמם. זה גם השלום אגב עם מצרים. עם קרטר לא היה מה לדבר, היה לו רעיונות הזויים, וסאדאת הבין שכדי להתקדם, וגם כדי להכריח את האמריקאים לעזור לו, הוא חייב לדבר עם ישראל ישירות. ולמעשה הביאו את השלום די חצי מבושה לקרטר. פה, אגב, עם אובמה אותו דבר. כלומר, התחילו לדבר איתנו, כי הרי אובמה תמך באחים המוסלמים. כן, כן. לכן צריך להבין, אני חושב שיכול מאוד להיות שהברית הסונית עם ישראל דווקא תתחזק. אני לא יודע אם תמשיך התפשטות השלום, כן, עם עוד מדינות כרגע. תראה, השאלה המרכזית זה האם סעודיה... הרי אם טראמפ היה מנצח, אנחנו די בטוחים שסעודיה, היינו רואים שם סכם. קרוב לוודאי. יש עדיין איזושהי השערה או איזושהי הבטחה שבחודש הקרוב אנחנו נראה כן משהו בזירה הבינלאומית בשיתוף של טראמפ. אבל סעודיה, זאת אומרת, בוא נגיד, עזוב את סעודיה. מבחינת ביידן אנחנו נראה עוד הסכמים מדינות ערביות מוסלמיות, או שהסיפור הזה... ההשקעה האישית אנחנו לא נראה, כן? זה לא הכיוון שלו בכלל. צריך להגיד, גם בשנה הראשונה סביר להניח שהוא יתעסק בדברים אחרים, זה לא יהיה בכלל בסדר יומו, על סדר יומו. זה עדיין לא סגור. חלק מהעניין זה מה יקרה עם הסנאט. כרגע נראה שהסנאט ילך לרפובליקנים, זה אומר שא', לאשר, להביא את האנשים שהוא רוצה בקבינט, הוא יצטרך תמיכת רפובליקנים, זה אומר אנשים יותר מתונים. זה גם אומר הדברים הקיצוניים הוא לא יוכל לעשות, זה דווקא רע לנו, זה אומר ש... יעדיף להתמקד במדיניות חוץ. אם בבחירות החוזרות בג'ורג'ה, בינואר, שני הדמוקרטים ינצחו, אזי הוא ייקח גם את הסנאט, ואז הוא יהיה הרבה יותר קיצוני, אבל כל מרכז הכוח יהיה בתוך ארצות הברית. כן, כן. תשמע, אני רוצה לדבר איתך על הצנזורה ברשות החברתיות, שזה משהו שמתן מעסיק אותי ברמה אישית בימים האחרונים, מדיר שינה מעיניי. מצנזרים בטוויטר, נכנסתי בצאת השבת לטוויטר, 4 ציוצים של נשיא ארצות הברית בתוך שעתיים צונזרו. זה משהו ש... עכשיו, זה מגיע לישראל תוך רגע, כלומר אין פה ספק בכלל. זה יגיע לישראל. מה קורה בארצות הברית? מה התחושות? מה השיח בימין לפחות לגבי הצנזור הזה ברשות החברתיות? זה דבר שאנחנו רואים בארץ הרבה זמן. נכון. זה הגיע עכשיו לארצות הברית. ורואים את זה בסקרים. הסקרים לפני הבחירות ניוו יותר תמיכה בביידן מאשר היה, ופחות לטראמפ מאשר הייתה. ומה זה? זה אנשים כבר לא רוצים לשתף פעולה, הם לא מאמינים לכלי התקשורת, הם לא מאמינים למומחים בדעת קהל. וכאשר אנחנו רואים שטוויטר מוריד כל פעם את מה שיש לטראמפ להגיד, ומה שפייסבוק עושה אותו דבר, אנחנו, הציבור האמריקאי הוא לא מטומטם, הוא כבר מבין מה קורה. ויש להרבה מאוד אנשים חשדנות יתר כלפי כלי התקשורת, כי הם רואים, טוויטר עושה את זה, אז מן הסתם זה כולם, הם לא מאמינים לאף אחד כבר. וואו, זה נורא. זה נורא, אגב, זה נורא. לא רק אותו צנזרו, גם את חבר מרעב. צ'רלי קירק, למשל, אתה מכיר אותו, מטרנינג פוינט USA, 2 מיליון עוקבים. תקשיב, זה נשיא ארצות הברית. מה יגידו האנשים כמונו שיחסמו בעתיד? וזה יגיע. אנחנו נחסם בעתיד באיזושהי קונסטלציה. כמו שהיום יש אנשים בימין שנחסמים, כמו שהוצאת שיבולת נחסמה בפייסבוק, גם זה יגיע לאנשי תקשורת, זה יגיע לפוליטיקאים וכו'. נשיא ארצות הברית נחסם, מה אנחנו נגיד? בתקופת בחירות. כן, כן. לא, זה לא יאומן. זה מפחיד. עכשיו, אתה יודע, היה פה מהפכות לאורך ההיסטוריה. הרי תמיד היה ניסיון לשלוט במדיה. זה התחיל מהכנסייה. היום אנחנו מדברים, אתה יודע מה, מדינת ישראל מאז שהיא קמה. וגם, אתה יודע, קצת לפני שהייתה עיתונות מפלגתית. תמיד התקשורת שולטת במידע. הרי מה המלחמה היום? הרי הרשות חברתיות שלפני 5 שנים תפסו את התאוצה, במיוחד במערכות בחירות, הם באו להוריד את הכוח של התקשורת ולהגיד, המידע לא רק בידיכם. ואז הגיע גם תקשורת הימין, התחילה קצת לפני, אבל אתה יודע, תפסה תאוצה ב5 שנים האחרונות, ואז אפשר להגיד, אוקיי, אין שליטה על המידע, יש מידע פה ויש מידע שם, והכל יוצא החוצה. עכשיו הרשתות החברתיות מנסות להחזיר אותנו 10 שנים אחורה, ועוד פעם לתפוס את המידע בידיים שלהם ולשלוט בו. לכן אהבתי גם את מה שחבר הכנסת אריאל קלנר עכשיו עושה, כי בעצם חשבתי ישר על המשפט, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. לכל העולם. יש פה בשורה, יש פה מהלך. בעצם הרי מה שהוא אומר בחקיקה שהוא רוצה להעביר זה, אם אתם הרשתות החברתיות
לוקחות אחריות ומתחילות לערוך תכנים ולקבוע, אז אתם גם אחראים על התוכן, ולכן נתבע אתכם. כן. וזה מהלך שיכול להשפיע אולי על כל העולם, כי עכשיו יותר מדינת תגידו... שזה יפחיד אותם, ואגב, כן? ואגב כן? אני חושבת שנתניהו בעניין הזה, הם מרושת עד הסוף, הוא מבין לאן זה הולך, והוא הולך להיאבק בעניין הזה. אני חושב שהמון ראשי ממשלה, כמו המון אנשים, חשבו שהרשתות החברתיות זה הדבר הכי נפלא שיכול להיות, כי שם אנחנו יכולים לדבר, ולא כמו התקשורת שאת נתת את הדוגמה, שבה זה כל כך מלא באג'נדה, וכל כך רוצים לקבוע את מה שאתה תחשוב. ועכשיו אנחנו רואים את הרשתות החברתיות ממש לוקחות צד, ואת צודקת, זה דרמטי להשתיק את נשיא ארצות הברית בזמן בחירות. זה לא נתפס, זה לא נתפס, זה לא... קשה להכיל את זה. לא צריכה להכיל את זה. פרופסור בל, בוא נדבר על הימים הקרובים. מה הולך להיות בבית המשפט, טראמפ וכו', הוא מערער בכמה מקומות? הוא יערער, יהיו עוד בחירות של... מחר יש דיון להערכתי, מבנתי. זה, חייבים להבין, בארצות הברית אין בחירות של כל המדינה. כן. יש מדינה, מדינה. זה אומר שיש 5 מדינות כרגע שמתנהלות ספירות ואירועים ו... פנסילבניה, מישיגן, ג'ורג'יה גם? פנסילבניה, וויסקונסין, ג'ורג'יה, אריזונה, נבדה. אוקיי. אלה המקומות. בכל אלה ביידן מוביל בפער קטן. בכל אלה כנראה שתהיה ספירה מחדש. אולי, אולי טראמפ ייקח בספירה השנייה ג'ורג'יה, אבל כל השאר זה נראה די אבוד. בתי המשפט בארצות הברית הם כמו שאר העולם הדמוקרטי, לא כמו במדינת ישראל. אי אפשר לקום בבוקר ולהגיד, אני קראתי בעיתון, יש זיופים, אני רוצה, תפסלו את הבחירות, תגידו לראש הממשלה או לנשיא ללכת הביתה. זה לא קורה. אז כדי לפסול פתקים חייבים לבוא עם ראיות ולהראות שחייבים להוריד אותם, כדי להגיע ל 20 אלף, לסגור פער של 20 אלף קולות, כן. זה אומר שחייבים לפסול, נגיד, 30 אלף פתקים. זה לא דבר קל. אתה מרגיש שהיו זיופים בארצות הברית? אני חושב שיש דברים שהם חשודים, ובמיוחד כאשר היו 80 מיליון מצביעים דרך הדואר, וזה... זה דבר שהוא מאוד קשה, מאוד קשה לשלוט בו. אז מן הסתם היו תופעות איסטרים. אבל כדי שטראמפ ינצח, זה לא מספיק שהיו איסטרים, זה חייבים להיות איסטרים שהיו בכיוון אחד, בחמש המדינות האלה, במספרים מספיק גדולים, שבית משפט יכול להפוך את זה, וזה צריך להיות שיש לו את הראיות בידיים. זה לא נראה לי תהיה... אגב, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל יש הצעת חוק עכשיו, קטי שטרית ואריאל קלנר, שיהיה מצלמות, תהיינה מצלמות בקלפיות, כמובן לא מאחורי הפרגוד, אבל... כדי למנוע את העניין הזה, כי מתחילה להיות תחושה, דיברנו על אמון הציבור, מתחילה להיות תחושה שכבר אין אמון ציבור בשום דבר. אני חושב שזה צריך להיות לא רק מצולם, אלא גם משודר 24 שעות. כלומר, מיום לפני כן כבר, שיראו את המצלמות ויראו את הכל. כן, בגלל משבר האמון הזה. צריך להבין. ראית את המשקפים עם משקפת הרפובליקנים בארצות הברית על הקלפיות, עם משקפת? כן. כן, וזה בסדר גמור. לא, זה היה רחוק מדי. לא, אבל זה שיתנו גישה, הרי גם אז ניסו לעשות הרי ספין, שזה גזעני, שלא בוא ככה וככה, שזה רק בקלפיות של ערבים, זה פשוט לא נכון. חייבים את הבדיקות האלה, המשבר האמון הוא אדיר, וצריך לזכור שמשבר אמון בין החברה לכל דבר אחר שאופף אותה, זה בעצם מה שיפורר את המדינות, זה יפורר את החברות. אולי זה מה שהשמאל בעצם רוצה ברמה הגלובלית, אבל אנחנו לא יכולים לאפשר לזה לקרות. טוב, ציוץ היום של העיתונאי יוני בן מנחם, הוא מדבר על כך שמי שכינתה את נאום נתניהו בקונגרס נגד הסכם הגרעין, הרסני ליחסים, הנה אנחנו רואים את הציוץ, היא המובילה במרוץ למזכירת המדינה, וראש המשלחת לאותן שיחות עם איראן בתקופת אובמה, אם הוא עומדת לתפקיד השגרירה באום וכו', יש פה כאילו עוד, הנה מישל פרנוי עשויה להיות שרת ההגנה האמריקאית הראשונה. מה נעשה? שוב, זה תלוי מה יקרה בסנאט. מישל פלורנוי, היא תעבור את הסנאט, גם אם זה רפובליקני. ונדי שרמן, היא זאת... אוקיי. כל המינויים האלה צריכים לעבור את הסנאט. כל אחד חייב לקבל את אישור סנאט. ואם לא, הוא צריך להביא מישהו אחר. כן, כן. עד שזה יעבור. עד שמישהו יעבור, כן. וכמה באמת הסוגיה הישראלית, אתה יודע, תהיה משמעותית בבחירות בסנאט? בשני האנשים האלה זה לא זה, זה יהיה דברים אחרים. אבל ונדי שרמן יש לה היסטוריה, היא לפני שהיא הייתה זאת שהובילה את הקו הפייסני כלפי איראן,
זאת שהביאה את הקו הפייסני כלפי צפון קוריאה. זאת אומרת, היא אישרה פעמיים תוכניות גרעין בלתי חוקיות ומאיימות. אז ונדי שרמן היא דמות בעייתית. אז לא ברור שהיא תעבור את הסנאט. תשמע, שמעתי בתקשורת בימים האחרונים שמיגנו, אתה יודע, אחרי שמיגנו את זה, אמרו שאם חוזים פרעות ומאומות בארצות הברית, בכל מיני מקומות, וטראמפ ככל הנראה מפסיד, שקט. קודם כל, אם הוא היה מנצח... מדברים על הימין האלים, מדברים על טראמפ כמסית, אבל יש שקט ברחובות ארצות הברית. נכון. אין כלום. נכון. כי מי שאלים זה השמאל. מה זה Black Life Matter ומה זה כל האנטיפה, זה הכל שמאל. בסוף השמאל הוא אלים, הוא שוב אלים בכל העולם, זו תופעה שהיא בינלאומית, וצריך לקבל את זה. אם דונלד טראמפ היה מנצח, אז חנויות היו נבזזות, ושוטרים היו מותקפים, וזאת עובדה. ואגב, לכן אני במידה מסוימת, אני אפילו מודאג מה יקרה, אם עכשיו לצורך העניין יש סנריו שבתאי המשפט יהפכו את זה, ופתאום דונלד טראמפ יישאר הנשיא, זה יכניס את ארצות הברית לאנרכיה, כי בסוף מי שרוצה לחתוך את התינוק, כן, אם ככה זה פרפרז כן. למשפט שלמה, זה השמאל. אין מה לעשות. פרופסור אבי בל, מומחה למשפט בינלאומי, עמית בכיר בפורום קהלת, תודה רבה שהיית איתנו כאן באולפן. תודה. חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. חזרנו חברים, חוזרים כאן למדינת ישראל, הפוליטיקה שלנו, שלום לאתרה גרמן, כתבת פוליטית מקור ראשון, מה נשמע? רווחה, היא לא פחות מעניינת, כאילו, יש שבועות... את שואלת אותי, היא יותר מעניינת. שבועות פותחים מפנים. לא, אני אגיד לך מה, קודם כל היא מאוד מעניינת, אבל מה שקורה בארצות הברית, לא דיברנו על זה, אבל הרוח הגבית שהשמאל קיבל עכשיו, זה הולך להיות דרמטי. לקחו משם מפלגות האופוזיציה, לקחו את מה שקורה בארצות הברית, ופשוט תשליחו את זה. איז על מה שקורה במדינת ישראל, למרות שראש הממשלה נתניהו פה כבר 14 שנה. כן. טראמפ שם 4 שנים, וה-DNA הישראלי והאמריקאי הוא בכלל לא אותו דבר. נכון מאוד, אבל רוח הגבית לגבי המחאות האלימות, שהם חושבים שזה מה שהביא להם את ההצלחה, למרות שראינו אתמול את המחאה בבלפור התפוגגה כמעט לחלוטין. טוב, אז טענו שזה היה בגלל ההזכרה לרבין. עוד נראה. כל הסיפור של הצנזור ברשתות החברתיות, כל הסיפור הזה שקוטעים נאום של טראמפ באמצע, ואני רואה עיתונאים שאומרים, כל הכבוד, צריך לקטוע את הנאום שלו. שלי חימוביץ' קרא לו הדיקטטור שמתעלל בדמוקרטיה. היא אמרה שקטיעת נאום טראמפ זה דמוקרטיה מתגוננת. לקחת סתימת פיות והמנתת על איזה מושג של דמוקרטיה מתגוננת. התותח הקדוש. הבנת? קורבנות השלום. כן. הבנת? מכבסת מילים מתונפת. נכון. עכשיו, אתה יודע, אנחנו מדברים פה כל הזמן... זה כבר, זה אפילו לא תקינות פוליטית. זה לקחת את המציאות, את ההווה שלנו, ולעוות אותו לחלוטין. כן. הייתי אומר לקחת את הספר של ג'ורג' אורוויל ולעשות אותו למציאות. ולכן מה שקורה בארצות הברית מדאיג אותי. הייתה הצעה שאתה יכול להראות נאום, ואחרי זה לבקר אותו ולהגיד מה קורה בנאום, ואת עמדתך, לא יודעת. אבל באמת לקטוע נאום, יש שם על קריאות אלף במדינת ישראל ציוצים. ולעשות את הנתניה. טוב, זה כבר מדיניות של טוויטר, זה משהו ציוצים, אחר, אבל... לא, אבל זה הכל ביחד, וכל המעורבות של בית המשפט וכו', זה מדאיג מה שקורה בארצות הברית, ובמיוחד על זה שאני שומעת דברים יותר מדי טובים על ביידן, ואני יודעת, היום שמעתי את קרולין גליק שדיברה על כך שהוא מאוד פרו-איראני. חבר'ה, אני כמעט לא שומעת את זה בתקשורת הישראלית. אמר פה עכשיו פרופסור בל דברים מאוד נכונים, אבל זה כמעט לא... מי שמדבר עליו כאילו איזה ישות טובה למדינת ישראל, קודם כל, או שהוא לא יודע על מה הוא מדבר, או שהוא שוכח שהוא לא לבד. בסוף יש לו כוורת, הכוורת שלו היא פרו-פלסטינית, היא בוודאי פרו-שיט, היא פרו-איראנית, וזה מכניס את כל המזרח התיכון למתח עצום. אבל מתן, מה האלטרנטיבה? לפוצץ עכשיו יחסים עם הנשיא? לא, חלילה. לא, ממש לא. חלילה, אבל להכיר את המציאות. אז אנחנו יודעים מה קרה פה לפני 4 שנים. זה לא 8 שנים מפוארות למדינת ישראל. רק להכיר את המציאות. אבל תבינו עוד משפט אחרון, נגיד את זה ונמשיך הלאה. הסיפור הגדול פה, שכל הזמן מסתכלים על זה בפרספקטיבה של נתניהו הרוויח או הפסיד. וזה ככה, אני רואה את זה בתקשורת הישראלית, כאילו, האם נתניהו, מי זה מעניין? כאילו אין עם ישראל בטבע. מדינת ישראל, היה פה מנהיג. אבל ברור שיש איזו השפעה ישירה על בחירות בישראל, על האם... כן. כמו שטראמפ עזר לנתניהו עכשיו 4 שנים האלו, ולמדינת ישראל, בסדר? It is.
אז גם... אוקיי, דונלד טראמפ הנשיא, טוב, צריך לזכור, מעל 240 אלף איש מתו מקורונה בארצות הברית. עם מספרים כאלה, אתה לא יכול לנצח בחירות, ועדיין זה על קוצו של יוד, כן, קוצו של קול. חבר'ה, התובעת הראשית במשפט נתניהו, עורכת הדין ליאת בן ארי, לא תתמודד על תפקיד פרקליט המדינה, פרסום היום. לא יודעת, אני חושבת זה היה בבורסת השמות משהו ריאלי? כלומר, אני מכירה שמות ש... אני התפלאתי על עצם ההודעה. לא תתמודד, לא ידעתי שאנחנו הולכים היום על כאלה שלא מתמודדים. חשבתי שהפרסומים הם על כאלו שכן מתמודדים. אז אני ככה, לא יודעת, אני, העיתונות שאני באה אליה, באה ממנה, היא לא מי לא מתמודד, אלא מי כן מתמודד. אני צריכה לחשוד... אז עצם ההפתעה, ליאת בן ארי, שהיא לא מתמודדת, זה... אני צריכה לחשוד מה אומר, מה עומד מאחורי הדבר הזה, כי אין שום דבר מקרי בסיפור הזה. ברור, כי כולם רוצים, כי פרקליט המדינה, שהוא גם יועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם הקיסר, הוא רוצה את מומי למברגר. אז כל השאר בינתיים מצופפים שורות מאחוריו. משאירים אופציה אחת. אגב, אנחנו שעות ספורות, שעות בודדות עד לסגירת ההרשמה, כן? היום בערב 12 בלילה נגמרת... זה נסגר. היום סגירת ההרשמה, 8 בנובמבר. כן, היום 12 בלילה. נותן להם עוד כמה ימים להגיש השלמות, לדעתי 5 ימים להגיש השלמות. תפסים, אבל אני לא מכירה שיש מועמדים חדשים. נכון, לא מועמדים חדשים, להגיש תפסים עוד 5 ימים, ואז הם יתחילו לדון שבוע הבא. ב-17 בנובמבר יש גם את הבחירות, הוועדה שבוחרת את היועץ המשפטי לכנסת, שזה לא פחות חשוב. שככה אני כבר שומעת בבורסת השמות... אולי ליאת בן ארי תתמדד ל... אני שומעת את רז נזרי בבורסת השמות. אז זה פשוט לא יאומן. אגב, נכון, דיברנו בתחילת השידור על זה שהפוליטיקאים איבדו את האחריות, ומערכת המשפט איבדו את הבושה. וזה הבעיה החמורה ביותר. כשאתה רואה פוזיציה איך היא מדברת, ואתה רואה איך אנשים... אחריות, נבחרי ציבור אמורים לקום בבוקר עם האחריות על הכתפיים. ומערכת המשפט, אם אין להם את האחיזה בצדק, במשפט, וזה שהם... זה לא יכול לעבוד, ואיך היא בכלל מועמדת, כן? לא יודעת אם, אבל יכול להיות שהיא... היא לא מועמדת, בסדר, היא לא. זה פייק מועמדות. יכול להיות שליאת בן ארי רוצה להגיד, הנה ויתרתי על משהו? כלומר, הנה יש נגדי כל מיני דברים, ויתרתי על משהו? אני משקיעה את כל מרצי, כוחי וזמני. בתיקן נתניהו, באמת למצוא את ה... אמת הגדולה ולהעיג אותה. תשמעו, אני... לא, תצטרת על הזלזו, זה פשוט נשמע... אני לא רוצה להתעסק במקורות של עיתונאים, אני לא אוהב את הסיפור הזה. אבל אני מציעה לכולם להסתכל, ביום שישי, זה קטע שראיתי שרץ בטוויטר, על גיא פלג, שהביא את הפרסום הראשון הזה היום, איך הוא משתלח ביועץ המשפטי, ומה שקורה שם בכל הדינמיקה שם, ולעשות אחד ועוד אחד. זהו, אני לא אגיד יותר מזה. מספיק. טוב, בוא נדבר על שיתוף פעולה בין כחול לבן ויש עתיד. חוזר לשולחן. לכאורה, שיתוף פעולה בין יש עתיד וכחול לבן. אני אגיד שתי נקודות על זה. אחד, יש את האמרה המפורסמת, האויב של האויב שלי הוא חברי. כן. היום גנץ ולפיד, יש להם נתניהו אויב משותף. הם רוצים לסיים את כל אחד וכל אחד ומניעה, והוא רוצה להגיע לרוטציה, הוא רוצה להגיע לראשות הממשלה. אבל זה לא באמת יחזיק לתקופה ארוכה, כי כחול לבן אומרים בעצמם, אנחנו לא ניתן לנתניהו, לא ניתן לכחול לבן לראות במפלה שלנו, וזה נקודה אחת. ונקודה שנייה היא שלפיד עצמו, גם ממקורביו, אומר שהוא לא ייתן לאף אחד להנהיג יש עתיד המתחדש, שלא יודעת איך לקרוא לה, כחול לבן המתחדשת, בראשה, בלי, כאילו, חוץ ממנו. אז מה, גבי אשכנזי ואבי ניסן קורן עכשיו ייתנו ללפיד לעמוד ייתנו לו לעמוד בזה? אני לא רואה איזה קורה, ולכן... מלחמות האגו שם יותר גדולות מהכל. לא יודעת מלחמות האגו, זה בסוף המפח נפש והקרע ביניהם, הוא חזק, אבל לטובת משברים פוליטיים ראינו בעבר בריתות יותר חזקות שהופרו ואחרי זה חזרו בשביל מלחמה כזאת, אז גם פה עכשיו זה גם רק בגלל נתניהו ולא בגלל שיש פה עכשיו איזשהו איחוד אידיאולוגיות והזלזול של לפיד מפגין כלפי האנשים בכחול לבן הוא מעל כל במה, זה באמת מאוד קשה לשתף פעולה אחרי דברים כאלו. הצעת החוק לפיזור הכנסת תעלה ביום רביעי? יש עתיד, ימינה, ישראל ביתנו, לא משנה, מתכוונים לעלות עכשיו כל שבוע מחדש את ההצעה, וכל שבוע בעצם זה סוג, אותי זה מצחיק, זה נותן בעצם לכחול לבן נשק מול נתניהו, ולהגיד, הנה, יכול להיות שאנחנו נתמוך, אבל כמו שהם מעלים אותה, ככה הם גם מושכים אותה כל שבוע. זאת אומרת, אם לא תהיה התכנות... אבל זה בבחינת התאבדות פוליטית עבורם. אבל אני רק אומרת, מבחינת החוקים של הכנסת, הצעת חוק פיזור הכנסת שעולה, אחרי זה, ונופלת, אחרי זה חצי שנה, לא יכולה לעלות בשום סיעה, לא רק יש עתיד. בדיוק. אף אחד לא רוצה לוותר על זה. אז בעצם זה, אבל
אז אנחנו רואים שבוע, שבוע שעבר הם הורידו את זה. נכון, אז זה, גם שיקרה, זה גם מה שיקרה שבוע, כן, זה שום התכנות, שוב פעם חוזרים ואומרים ומעבירים בחירי כחול לבן, אנחנו לא ניתן ליש עתיד לראות את, ה, את, ה, את התענוג לראות במפלתנו או במפלת נתניהו. תגידי, מה הליכוד יעשה כשיבוא אליהם השר ניסנקורן ויגיד, הנה פרקליט מדינה, תאשרו לי את המינוי? הם יתעכבו והם ימשכו את הזמן כמה שהם יכולים, והם יגידו, לאו חזר הטופס הזה ולאו חסר הטופס הזה, והאו יוציאו עליו את הפרסום הזה, וכל עוד אנחנו לא שומעים, עד עכשיו לפחות לא שמענו, איזשהו מועמד שהליכוד רוצה, זה עד עכשיו לא שמענו איזשהו אס שהגיע לפה, אגב, גם לא מצד ניסנקורן, אז לכאורה הסיפור גמור, אבל אני מזכירה שהוא פעם צריך את אישור הממשלה. נכון, כדי, שאלה גם הבגץ יעשה בעניין. נכון, אבל רק נגיד, כדי לתת מינוי. רק נגיד שנציגי הציבור לא מודעים למידע סודי על המועמדים לתפקיד פרקליט המדינה, פרסום יום של אברהם בלוך בסרוגים, כלומר, הם צריכים להצביע על פרקליט המדינה, אבל הם לא יודעים על כל מיני תלונות נגדה. מי שיודע זה רק היועמ"ש ושר המשפטים. והם לא מפרסמים את זה לאחרים. גם על מנדלבליט, כל כך הרבה דברים לא ידענו לפני שהוא, לא ידעו לפני שהוא נבחר. וזאת אחת הבעיות הקשות. אגב, לגבי כחול לבן ויש עתיד, צריך לזכור שהבלם העיקרי פה זה באמת הבחירות. כחול לבן לא רוצים לתת ליש עתיד לצאת לבחירות עם התחושה שהם הביאו את הפלת השלטון. כן. אז כל אחד ככה בתוך עצמו, זה סוג הזה של כוח מאזן. טוב, אנחנו עוברים לעורך הדין ערד בן ארי, שלום. ערב טוב. עורך דין בן ארי, אתה מייצג בעצם את אם תרצו, האמת, לא תכננו את זה עם מתן, תכף אולי תרצה להתייחס לזה גם, על עתירה נגד אמירות של פרופסור אמירם גולדבלום. נכון. בוא תסביר לנו. קם פרופסור באוניברסיטה העברית, שפעם מאוד התגאיתי להיות אחד מבוגריה, אני עדיין גאה, אבל מה שהם עשו במקרה הזה הוא פשוט מזעזע, ואני אספר בכמה מילים, מקווה שזה לא מצובח מדי. כן. קם פרופסור וכותב בטוויטר, ככה שכל העולם יכול לראות, שאם יבוא סטודנט וילבש חולצה של אם תרצו, אז הוא ידאג שהוא יצא מהכיתה, ואז הוא אומר שהוא גם יגיד לחברים שלו, הפרופסורים, לא לקבל את אותו תלמיד שתומך באם תרצו לתארים מתקדמים. זה פשוט אמירה שאי אפשר להבין אותה. אנחנו פנינו בשם אם תרצו במשך חודשים ארוכים לאוניברסיטה בבקשה מאוד פשוטה, פשוט תעמידו את המרצה הזה לדין משמעתי. האוניברסיטה עשתה כל מה שהיא יכולה כדי להתחמק מהעניין הזה. אחרי זה פנינו לשר החינוך שאחראי על המל"ג, הוא ראש המל"ג, בבקשה שהוא לפחות ינחה את האוניברסיטה לעשות את הדבר האלמנטרי ולהעמיד את אותו מרצה לדין משמעתי. גם הוא התחמק, זה היה בזמנו הרב רפי פרץ, ולא נותר לנו ברירה אלא להגיש עתירה לבג"ץ מכוח חוק זכויות הסטודנט, מכוח תקנון המשמעת של האוניברסיטה, מכוח הנחיות המל"ג, שתי הנחיות מל"ג, וגם מכוח דוח מבקר מדינה שבא בטענה לאוניברסיטאות, אוניברסיטאות יקרות, אתם, המנגנון של הביקורת העצמית אצלכם לא פועל. תגיד, שנייה לפני שאנחנו עוברים לתשובת בג"ץ, מה הטיעון של גולדבלום? למה אתה לא רוצה לראות אנשים שתומכים באם תרצו, או שיש להם חוצה של אם תרצו? כלומר, מאיפה זה נובע הבריונות הזאת, ההשתקה הזאת? פרופסור גולדבלום זה מקרה ארוך שני ומוכר. ברור. לכל מי שמתעסק, העניין הוא שהעסף הזה, אנחנו רוצים לחשוב שזה עסף שוטה בשדות האקדמיה הישראלית, וכשאנחנו רואים איך האקדמיה מצופפת שורות, איך עבריו הפרופסורים מגנים עליו, איך כל אוניברסיטה מגן עליו, איך כל המערכת פשוט נדרכת, המל"ג נותן לו גיבוי, למרות שהם מוציאים איזו שפה רפה של גינוי, ואז למעלה מזה אנחנו מופתעים לראות שאפילו בית המשפט העליון, בניגוד לפסיקות קודמות, כן אותו הדבר הזה יכול להיסגר במערכת היחסים שבין בין המרצה לבין האוניברסיטה, בזה חליפת מכתבים מצ'ומקת, כן. שעשו אחרי שהגשנו את העתירה, וזה מבחינת בג"ץ היה מספיק, שזה די מדהים. היו שם שופטים שמאוד לא היינו חושבים שזה מה שהם יפסקו. אז באמת, מה תשובת בג"ץ ככה לסיום, שנדע איפה אנחנו חיים?
מבחינת בגץ, הפרופסורים יכולים להמשיך לנהל את ענייניהם בכסף שלנו, אני מזכיר 7 מיליארד שקלים בכל שנה, ולעשות ככל שעולה על רוחם, לרמוס את חופש האקדמיה, לרמוס סטודנטים, לרמוס השקפות עולם שלא בדיוק מתיישבות עם השקפת עולמם הנאורה במרכאות. מדהים. והם קיבלו ירוק להמשיך לעשות את זה, למרות שהם כן הוציאו שם התנצלות, אבל דין משמעתי לא היה שם וגם לא יהיה. מדהים. וכמובן שארגונים אחרים לא. זאת אומרת, אם תרצו ספציפית, נאמר נגדם. זה היה ספציפית התבטאות באמת ברמת האנטישמית מול סטודנטים לאומיים בקמפוס, במקרה הזה של אם תרצו. פשוט מזעזע בכל רמת מידה. אבל כנראה שעד שלא תהיה רפורמה הרבה יותר מקיפה בהשכלה הגבוהה, ויכול להיות שגם בבית המשפט העליון, ההתנהגות הזאת תוכל להמשיך להדהד במסדרונות ההשכלה הגבוהה. אבל אנחנו נמשיך להילחם ולהיאבק על הצדק שלנו ושל הסטודנטים הנהדרים שהם חלק מהם תרצו. עורך דין ערן בן ארי, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. תודה רבה. אתה רוצה להתייחס? כן, אני אשמח. אוקיי. אפשר גם לדבר באופן כללי על האקדמיה, כי מה שאנחנו רואים... אפשר, אבל יש פה מקרה בוחן שהוא מאוד, לדעתי הוא מאוד מיוחד. קודם כל צריך לזכור, תנועת אם תרצו היא לא עכשיו תנועת שמאל שמקבלת כספים מממשלות זרות. התקציב שלנו הוא מצומצם, כלומר ללכת עכשיו לבגץ, זאת לא רק אמירה, זה חתיכת מהלך. עכשיו, למה אתה הולך לבגץ? כשאתה רואה מרצה מנבל את הפה בצורה כזאת חמורה, אומר סטודנטים, אני אמנע מהם להתקדם לתארים, להמשיך לתארים מתקדמים. זאת בעיה חמורה, וזה בעצם מכריח אותך לבקש שיקחו אותו לדין משמעתי. אפילו לא, קראנו לו, שיפטרו אותו. לדין משמעתי. עכשיו, צריך לזכור, ב-2016 מבקר המדינה כבר אמר, ביקר בצורה חריפה מאוד את האוניברסיטה, על כך שהם לא משתמשים בכלי המשמעתי נגד מרצים שמשתמשים בכוחם בצורה לא עניינית, אוקיי? ובראשם את האוניברסיטה העברית, ועדיין הם מטטים את זה. עכשיו, גם מה שבגץ כאילו השתמש, שהוא אמר, אבל ביקרו אותו, והאוניברסיטה התנערה, וגם גינו אותו, ואימו עליו בפיתורים אם הוא לא יחזור בו, זה קרה בגלל העתירה שלנו. עכשיו, צריך לזכור בסוף, זה החתולים ששומרים על השמנת, לסטודנט אין למי לפנות, ולכן אנחנו חושבים שהמהלך עכשיו הוא לעשות בייפס, עיקוף, ליצור איזשהו אגף אולי, לתלונות הסטודנט מחוץ לאוניברסיטה, זה חייב להסתיים בחוץ, כי הנה הוכחה שלסטודנט אין צדק באקדמיה ולא בבגץ. מה שמדהים אותי תמיד שהאקדמיה זה צריך להיות המקום הפלורליסטי ביותר, ריבוי דעות, אתה יודע, זה צריך להיות לחם חוקם של האקדמיה בישראל. את יכולה לראות גם באוניברסיטה העברית. מה זה השתקה הזאת? יש את עיתון פי האתון, כן? מגזין פי האתון, סטודנטלי, הכי, נראה לי, הכי ותיק בארץ, של האוניברסיטה העברית בירושלים, שבו עשו לפני שנה סקר שהוכיח, כן, במספרית, לא אם תרצו, פי האתון, כן. שסטודנטים מפחדים, מרגישים לא בנוח לבוא עם כיפות, לבוא וואו. עם מדים, לשיעורים, כלומר, יש פה השתקה, יש פה הפחדה, של סטודנטים, ומישהו צריך לפעול בנושא בכל הכוח, וזה תהליך שהוא תהליך שורש קשה, אבל חייבים לעשות אותו. טוב, אתרה, שני דברים אחרונים שככה נסיים איתם. קודם כל, מה קורה בליכוד? ראינו את החקירה של מיקי זוהר ביום חמישי, ראינו גם שהייתה התגייסות, משהו שאני לא רואה בדרך כלל בליכוד, של שרים וחברי כנסת, לטובת מיקי זוהר, פשוט כל השדרה הגנה עליו. אבל זה הגיע באיחור, זאת אומרת, אני בקבוצות של... זה הגיע באיחור? זה הגיע קצת באיחור. כי הוא חשף את עצמו בפייסבוק ולמי... כן, לא, קודם הייתה הודעת המשטרה, כמובן. בעילום שם. חבר הכנסת זוהר נחקר 4 שעות. כן. 4 שעות, זה מטורף, סליחה, כן? כן. זה כמות שעות בלתי סבירה לחבר כנסת. טוב, אתם יודעים אבל מה קורה, הוא מגיע לחדר החקירות, אומרים לו, בוא שב שתי קפה חצי שעה. אחרי זה אומרים לו, טוב, אוקיי, בוא נתחיל, טוב, בוא שתי אותו. ו-4 שעות. ככה זה עובד. עוד לא יצא לי. בדרך כלל, אני לא יודעת ספציפית. יאללה, יש לה ניסיון. ושלא יסתכל כאלה, לא יש ניסיון בחקירות. אני לא יודעת ספציפית על החקירה הזאת, אבל אני אומרת, כאילו, אנחנו מכירים איך זה עובד במקומות האלה. כן.
כן, אבל חבר כנסת ומבחר ציבור, קיבל את ההודעה שהוא היה בחופשה עם אשתו, בוא, לא יודעת, יש התנהגות יותר ראויה מזאת, אבל אני, זה מאוד, היה מאוד מעניין, פשוט בתוך קבוצות הליכוד התחילה לרוץ רשימה של וים ואיקס. כן. מי יצא להגנתו ומי לא יצא להגנתו. זה סוג של רשימת עדכון כזאת, אפילו שהגדירו את החיסול, מי תמך בו ומי שתק. עכשיו, צריך להגיד, מיקי זוהר מייצר הרבה מאוד אנטיגוניזם בתוך הליכוד, בתוך עשייה עצמה, לא מדברת החוצה, ויריבה בבולטים, אולי כיכולת להתנגח בפרקליטות או במשטרה, יצאו בתמיכתו. אני כן אגיד שמשפט אחד שניר ברקת כן הקפיץ אותי, והוא לא היחיד, שהוא אמר, המשפט הזה לא ראוי, אבל אם שואלים אותי, אז גם החקירה לא הייתה ראויה. אז כאילו, את יודעת, מין אילוץ כזה. מעניין מה שקורה עם ניר ברקת בליכוד, כן. הוא גם יצא לפני נתניהו. הוא היה ראשון אתמול לצאת ולברך, לקח הרבה זמן עד שהח"כים האחרים ברחו, אבל בסדר, לא יודעת, לפעמים מנהיגות, את יודעת, אני לא רואה מקריות בפוליטיקה. נמדדת ב... לא, אבל נמדדת ב... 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 ברגעים כאלו. יכול להיות שאחרת, הוא היה אחד כמו כולם. לא יודע. כן, כן. צריך להסתכל על זה אולי גם ככה. כן, אבל יש לי תחושה שזה לא סתם ההתגייסות הזאת. כלומר, הייתה פה איזשהו תיאום ביניהם להגיד, חבר'ה... אני חושב שלקח זמן אולי לאנשים ללמוד את הנושא, שנייה אחת להבין באמת. אבל בסוף צריך לזכור, מיקי זוהר גם מתנצל על האמירה. אילו לא היה מתנצל, אז יכול להיות שמישהו יכול לבוא ולומר. גם אם לא היה מתנצל... זה לא משנה, זה לא משנה. גם אם לא היה מתנצל, חבר כנסת בראיון לרדיו, לא צריך לשקול מילים, לא צריך להיות יום ובר. אבל ברגע שבן אדם גם מתנצל, ברגע שבן אדם מתנצל, זה על אחת כמה וחמה. קל וחומר, בוודאי, בוודאי. אבל חבר כנסת צריך לפחד להתראיין ברדיו ולהגיד משהו, על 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 היועץ המשפטי לממשלה, על מי שהוא עצמו אחרי זה יכול, הנה, עובדה את החקירה כמעט הוא. ובוודאי, ותוסיף לזה שיש לך פה חברי כנסת ערבים שתומכים כמו היבה יזבק בסמיר קונטר, או עכשיו יושבים מחוץ לחדר. עופר כסיף שיושבים מחוץ לחדר. כן, של פעיל של הג'יהאד האיסלאמי. הוא קיבל אוכל, אל תדאג. כן, הוא סיים. אבל צריך להגיד, זה לא היה איום מבחינה מובהקת, כלומר, ברגע שאתה שומע את הדברים, וברגע שאתה שומע את הרעיון המלא, והוא הזכיר שם את פרשת הרפז, הוא אמר, הקלטות פרשת הרפז, שכבר אנחנו יודעים שהן קיימות, ואם תתפרסמנה וכו' וכו'. כלומר, זה לא היה מובהק, ועשו פה סיבוב, ואני לא בטוחה מי ירוויח מהסיפור הזה, כי מנדלבליט ונורית ליטמן וכל הסיפור שם. גם ככה משבר האמון שם הוא מתחת לכל ביקורת. אז מה, אמון, זה חיסול. כן, אבל פרשת משפטים בושה אתה לא יכול להגיד היום, בלי שיעצרו אותך. זה גם משהו שפורסם עכשיו, לפני שעה, שעוד אחד, עוד אדם נעצר על איום של היועץ המשפטי לממשלה, שהוגש נגדו כתב אישום. ממש פרסום לפני שעה. הוגש כתב אישום על אדם, בחור מירושלים, ששלח הודעת אס-אמס ליועץ המשפטי לממשלה. אנחנו כבר באדם השלישי שזה קורה בשבועיים האחרונים. טוב. מישהו, רק כן בינה על מיקי זוהר, אני חושבת שזה יותר משנאת הפרקליטות מאשר מאהבת מיקי, אבל לצורך העניין זה התמיכה נעשה. בנט אתמול נשאל בראיון האם ירוץ עם בצלאל סמוטריץ', והתשובה שלו הייתה מעריך שכן. עכשיו, האם בנט, אם היה נשאל על מתן כהנא או על הילד שקד, היה עונה את אותה תשובה? הם לא באותה מפלגה, זה לא... זה אפילו... זה לא... זה לא... כאילו, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, כן. הם, אין מה לעשות, לא, אבל באמת הם לא באותה מפלגה. אני חושבת שהכיוונים פה הם מאוד, הם מאוד משמעותיים. מי ימתח יותר את הגבולות ממי? האם בצלאל סמוטריץ', יש איזושהי הסכמה שקטה, בצלאל סמוטריץ' לא מביא גופשטיין לצורך העניין, ונפתלי בנט לא מביא להט"ב. כי בסוף רוצים להתקיים איזשהו ביחד. שאלה אם הוא מצליח באמת לייצר מפלגה, הוא מפנטז על 20 מנדטים, הוא לא יגיע לזה. מאוד יכול להיות שזה בסוף בקו הבחירות, בקו הסיום של הבחירות, זה יתפוצץ. ובערב הגשת הרשימות, פתאום העד הציבורי, אנחנו נראה כבר את התמונות באיילון, שבצלאל סמוטריץ' עם כל מיני משפטים שלו, הקמפיין מכתיב את עצמו, אני כבר מקבלת פרוספקטים של כל מיני תמונה שבצלאל שחור כזה, לצד ציטוטים שלו על נשים ערביות בבתי חולים, וכל מיני כאלו דברים. השאלה אם ימינה יכולה להתפצל לפני הבחירות, וזה לא יפגע בהם משמעותית, כי אנחנו יודעים שבצלאל מביא כמה מנדטים יפים מהציונות הדתית. אני חושבת ש... א', זה ביחד. כל זה ביחד, כל זה ביחד.
אז זה משמעותי. א', עכשיו הם מנסים לייצר איזשהו בייס כזה. יש מגמה, אין מה לעשות. יש כיוון ויש מגמה. יש מגמה של קורונה, זה לא אומר שיש בייס. והמנדטים כבר עובדים בין 18 ל-24, המנדטים די יציבים, אבל שוב פעם, וזה לא היה במערכות בחירות קודמות, אבל זה עוד מוקדם מדי לדעת איך ראש הממשלה, איך ראש הממשלה ינהג. ושוב פעם, בסוף, בסוף, גם אם הוא יצליח להביא 15 מנדטים, 20 מנדטים, זה יפה מאוד. בסוף האלטרנטיבה היא מאוד פשוטה. גם נתניהו וגם ולפיד. ובסוף, זאת השאלה, כמה מנדטים נפתלי בנט יביא? בסדר. וגם צריך לזכור שבסוף בצלאל עשה באמת דרך ארוכה, אנשים שבעבר לא היו חולמים להצביע בשבילו, לקבל אותו בשיחה כשחקן לגיטימי. ברור. היום מעריכים אותו מאוד. בשורה תחתונה בקמפיין בחירות זה עובד לרעתו. אגב, זה יכול מאוד גם לעבוד לרעת נפתלי. בשתי הצעות חוק, אחת של אריאל קרנל וקטי שטרית לגבי מצלמות בקלפיות, האם יש לזה התכנות, וגם הצעת חוק לקיצור מערכת הבחירות לחודש וחצי, לדעתי אופיר סופר. נכון, זה מה שפורסם היום בישראל היום, אז ההצעה השנייה אין לה שום התכנות ושום רלוונטיות, כבר זה עלה במערכות בחירות קודמות, עכשיו אנחנו יחסית במצב טוב, אחרי חצי שנה, שממשלה מתפקדת, לפני זה היינו רק בשלושה חודשים, בלי ממשלה ובלי כנסת, ואז זה היה אפילו עוד יותר חריף. ועדת הבחירות הודיעה שהיא לא יכולה להתארגן במצב כזה למערכת בחירות כל כך, כל כך קצרה, ויכול להיות שזה גם לא, לא שייך. לא יודעת, יש הליכים, אם נגיד למשל הליכוד ירצו לעשות פריימריז, לא מעריכה, אבל אם... או מפלגת העבודה, ש... או מפלגת העבודה, אני גם... על הרשות, אז צריך לתת זמן, הדברים האלו יהיה זמנים בחוק קבועים, זה מאוד קשה לשנות את זה, סתם מבחינה טכנית, אפילו לא מבחינה מהותית ורעיונית, ועל החוק הראשון, המצלמות. ולחוק המצלמות. בעיניי מי שמתנגד לחוק המצלמות, זה בבחינת על ראש הגנב בוער הכובע. תראה את מה שקורה בארצות הברית. תראה מה שקורה בארצות הברית. כן, בארצות הברית גם ידעו שזה יקרה, כלומר חודשים לפני הבחירות ידעו שנכנסים פה לאימות, כי הייתה מחלוקת מאוד עמוקה על הנושא של המעטפות. אבל בעיניי, בגלל המשבר האמון הזה, שוב, אני חושב שצריך לשדר 24 שעות נפתח כבר את הקלפיות. כשנתניהו, שהליכוד העלה את זה בפעם הראשונה, את הסיפור של המצלמות, אז אמרו שהוא מנסה לפגוע בחברה הערבית, ושזה גזענות, ולא יודעת איך הגיעו ממצלמות לגזענות, צריך להדגיש שוב, זה לא מצלמות מאחורי הפרגוד, זה מצלמות בטיסה לגלפיות. אז היום הם מעלים את זה במצב נטרלי, והם אומרים, אנחנו רוצים למנוע לעתיד, ולשים מצלמות, השאלה, שוב, ועדת הבחירות צריכה להתערב פה, שאלה אם הם יכולים... אבל זה לא מצב ניטרלי, אנחנו ברור שאנחנו ערב בחירות, ערב אולי, אבל בסוף זה אנחנו... אבל אי אפשר עכשיו לומר שזה כדי לפגוע בחברה הערבית או בחברה אחרת. צריך לעשות את זה פשוט בכל הארץ, אתה צריך למנוע מהשמאל את הקייס, שזה גזעני. עכשיו, אם אתה הולך על איפה שהיו רמאויות, אז אתה כאילו בסוף כן נגרע למגזר הערבי. כמו שיש לך מצלמות על שוטרים. בכל הארץ. מה בעצם? זה עלות מאוד גדולה, זה השקעה מאוד גדולה. אם לא היו רמאויות... אבל אתה רואה, יש פה בחירות כל חודשיים. אבל אם לא היו רמאויות בכפר סבא, אז למה לשים שם שנים? אז למה לא לשים שם מצלמה? איך אנחנו יודעים שאין רמאויות? אני אומר לכם שאפשר לעשות את זה בזום, בלינק שלא נקבר, משדר את זה מכל הארץ. נראה לך שאתה הולך לעשות עם משהו שהמדינה אחראית עליו, אתה תצליח לעשות אותו יעיל וזול, אין סיכוי. אין מה לעשות, בסוף בחירות צריך לעשות באיזשהו שלב, הן צריכות להיות כמו שצריך, וזה שהחברות בכל העולם, אגב, מאבדות אמון בממסדים, זאת סכנה, זאת סכנה. טוב, אנחנו מתבשרים כרגע שפרופסור איתמר גרוטו התפטר מתפקידו, הודיע על התפטרות לפחות. נמשיך לעדכן, מעניין מה קורה במשרד הבריאות, גם משרד הבריאות וגם משרד האוצר, תקופת הקורונה, זה מפתיע, א', כי הוא כבר עמד ערב התפטרות הרי, על אותו אישור שהוא נתן, נכון, אז, אבל עכשיו שאתה רואה שבאמת מקדם ההדבקה עולה שוב פעם, קרובים מאוד, קרובים מאוד לאחד, וזה לא, ולא מצליחים, בסוף הוא נמצא באימות חזיתי, ראינו את ההתפוצצות שלו בשבוע שעבר מול חבר הכנסת, אם אתם זוכרים, מיקי לוי בוועדת חוקה. התפוצץ. אי אפשר להצליח לעבוד שלא, כשהכנסת, ולא רק הכנסת, גם הממשלה, לא מגבה את המהלכים ולא מגבה את התהליכים. ויכול להיות שהוא הגיע, לנקודת הקצה. הוא גם צריך לשאול, עוד משהו. גם נחמנה שהולך להיכנס לתפקיד. גם צריך לשאול מה הוא מזהה, כי בסוף מי שמסתכל על המספרים יודע שאנחנו בעצם בתחילתו של גל שלישי. עכשיו מתחילים לאט לאט יותר חולים, עוד שבועיים נראה יותר מתאשפזים, עוד שבועיים אחר כך יותר חולים קשים, ואז עוד פעם מתים. כלומר, אנחנו בתחילתו של גל שלישי,
ויש כאלה שמבינים את זה, ונתניהו אמר שכרגע אנחנו רואים שההדבקה מקדם טיפה עולה, ויכול להיות שניקח אחורה קצת כמה צעדים, והיום נפתחו חנויות הרחוב, תכף מיד בשעה השנייה נדבר עם נציג מחנויות הרחוב. אתרה גרמן, מקור ראשון, תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. תודה על החכמנו מאוד. אנחנו רוצים להסקת פרסומות קצרה קצרה, נחזור לאחר מכן עם עוד חדשות ועדכונים. חזרנו חברים, אנחנו קצת רוצים יותר להעמיק ולדבר על הקורונה. התחלת קודם להגיד גל שלישי בדרך, כן, וזה... כן, אני אגיד את זה שוב, אני באמת חושב שמפה אין לאן לרדת. מבחינה מספרית, תראה, אחרי הגל השני אמרו... לרדת. באמת? אני חושב, אני מסתכל היום על הממשלה, אני מסתכל על מרכיביה, אני מסתכל על השיתוף הפעולה, שהוא אגב מרשים, אבל כן. עדיין, עם קהלים מסוימים בחברה, מול מוסדות המדינה, בנושא של הקורונה, אז אני חושב שכבר אין לאן לרדת, ומתוך כך, מכאן מתחילים לעלות, ולכן אתה מתחיל לספור. השאלה, עוד שבועיים יותר מושפזים, נתניהו... עוד שבועיים יותר מושפזים קשה, ואז אתה מגיע לעוד מתים. תראה, כל, לצערי כל הרב. מי ש... כל מקבלי החלטות בקורונה, קבינט הקורונה, משרד הבריאות וכולי, הגיעו לאיזשהו מתווה, 9 שלבים, כל שלב שבועיים. אנחנו רואים שמקדם ההדבקה עולה, חוזרים שבועיים אחורה. נותנים, ככה, משחקים עם האקורדיון כזה, משחקים, הולכים, קדימה, אחורה וכו'. זה נכון שמופעל לחץ, זה נכון שברגע שפתחו את הטקאווי, אז כבר דיברו על את המכוני קוסמטיקה והספרים, כבר דיברו על חנויות הרחוב, ולמה לא זה ולמה לא זה. זה. שאלה, איזה חוזק יהיה פה עכשיו? אנחנו למודי סגר שני כבר, לפני כולם, צריך לומר. נכון. שאלה, כמה חוזק יהיה לממשלה הזו, הפריטטית המוזרה הזאת? להחזיק עוד גל? להחזיק עוד גל. התגברות? ולא, אבל גם לקחת אחורה כשצריך ולהגיד, סטופ, חברים, עם כל הכאב, חנויות הרחוב צריכות להיסגר. אולי? שוב, אני חושב שאמרתי את זה בתוכנית הזאת, השיטה הכי נכונה היא לתת כוח לראשי הערים, כן? ניהול מדינה פדרלית. נכון, דיברנו על זה. תן לה מלכויות. תן לה שבטים לנהל לבד, והמולכות אחת. דיברנו על זה. אגב, אני מדברת עם ראשי ערים, והם אומרים לי, במקומות מסוימים, לקחנו את המושכות לידיים. אני דיברתי עם ראש עיר, שעוד לפני שנכנסו הכנסות בכלל, מצא איזה סעיף בחוק, וכנס אנשים בעיר שלו. כן, כי בסוף גם, אם את עכשיו ראש עיר, אז הפקחים נשמעים לך יותר מאשר אם זה בא משם, וגם אין אנטיגוניזם, אין מתח, כי הראש עיר לא אפשר לו מה לעשות. תן לו לבד להחליט, תן לו את הכוח. לא, גם ראש עיר, יש לך עיר שיש בה רוב ערבי, ויש עיר שיש בה רוב חרדי, ויש ערבי, ויש עיר שיש בה חצי-חצי, ומגזר כללי וכו'. כל עיר יודעת להתנהל בעיר שלה, בשכונות שלה, באזורים שלה. לכן אני חושב שאני מקווה שנגיע לזה בגל לפני הגל השלישי, שנבין את זה, כי אם לא נכון לרביעי, כן. בסוף הרי יתנו את הכוח לראשי הערים, אז עדיף מוקדם מאשר מאוחר. טוב, אני רוצה לשוחח עם סייבה דוגולונובסקי. שלום. ערב טוב. הצלחתי בפעם הראשונה, נכון? כן, כן. אני אצלכם. מנהל רשת אופנת סלקשן, נכון? כן. טוב, בוא תספר לי איך אתם מתנהלים כרגע, אתם בעצם פותחים היום את החנויות. כן, הבוקר פתחנו חלק מהחנויות שלנו, לא את כולן. יש לנו גם חנויות בקניונים, במרכזים הגדולים, כמו ביג, אישפרו, אבל חלק מהחנויות פתחנו גם חנויות רחוב. כן. ואיך זה מתנהל כרגע? דבר ראשון, עשינו הערכות מבחינת הכנה של הסניפים לעונת החורף, הוצאנו את הסחורות, דאגנו לעבוד לפי הכללים, לפי התו הסגול, בודקים חום, מקפידים על 2 מטר בין לקוחות, זה בגדול. אתם מצליחים באמת לעמוד על ההגבלה של מספר לקוחות בסניף, בחנות? זה מאוד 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 קשה, עד לא ריאלי. בגלל שיש ביקוש עצום. הילדים עכשיו גדלו, הם מחפשים בגדים לגן, לבית ספר. הביקוש עצום, אנשים פשוט מסתערים על חנויות ופשוט מתחננים, תנו לנו להיכנס לקנות. תגיד, לא כולם יכולים דרך האינטרנט. אז באמת, אתה יודע, אם אנחנו מקבילים ל4 אנשים בחנות, זה קצת, תגיד לי אתה, הרי יש חנויות שהן קטנות, ויש חנויות שהן גדולות, ויש מרווחים וכו'. צריך לשנות, ככה לדעתך, צריך לשנות את העומדן לפי גודל חנות או לפי פרמטרים אחרים? חד משמעית. שימי לב, אצלנו החנויות בממוצע שטח מסחר הוא 1,500 מטר רבוע. וואו. אני מבין מה ההיגיון להגביל חנות ענקית כזאת ב4 לקוחות. כאשר חנות ליד, שנחשבת חיונית,
מצליחה אין סוף אנשים, עשרות ואפילו מאות אנשים, ואין שום פיקוח ואין שום הקפדה, ואנחנו כן אוכפים אותנו ונותנים לנו דוחות וכנסות, אז אנחנו לא מצליחים לפעמים עד הבן אדם האחרון להקפיד על העניין הזה, אבל זה גם צריך להבין, זה כוח השוק. כמה סניפים נפתחו היום? כמחצית, בערך 12 סניפים נפתחו, כי מרכזים גדולים אמרתי, אסור לפתוח קניונים, אסור לפתוח, אז מה שאפשר פתחנו. ותגיד, מה באמת, אם אני מסתכל ברמה שלכם, מה ההבדל אם אתם במרכז קניות? אני לא מדברת על קניון, אני מדברת על מרכז פתוח, שהבנתי שיש כבר עתירות לבגץ בעניין הזה, לבין חנות רחוב. אין שום הבדל, אני יכול להגיד שיש חנויות רחוב ענקיות, שטח מסחר מאות מטרים, ויש חנויות במרכז מסחרי קטנות, ואין שום הבדל, אני לא רואה שום הבדל, אני חושב שזו אפליה, וטוב עשו מרכזי קניות גדולים שעתרו לבגץ. מה אתה מצפה מהמחוקקים בעת הזו? לגביכם לפחות. אני מצפה שיהיו כללים ברורים, אוקיי, איך לעבוד. כללים ריאליים, לא להגיד 4 לקוחות על 1,000 מטר. כן. זה לא ריאלי. כן. אוקיי. אני כן מצפה לאכיפה, אבל לא בררנית. אכיפה ששווה, אין מצב שבסטוק ובסופר יש מאות אנשים, ואצלנו 4 לקוחות ובאים אלינו ונותנים לנו כנסות. כן. ובכל זאת, אתה יודע, אם אני ככה רוצה לקחת את הצד השני, אז אני אגיד לכם, חברים, אם אנחנו נתחיל עכשיו לבדוק כל חנות ולהגיד, טוב, לזה ניתן ככה ולזה ניתן ככה, אנחנו לא נצא מהלופ הזה, אנחנו מדברים על עשרות אלפי עסקים במדינת ישראל, אנחנו לא נצא מהלופ הזה, וחלילה שלא נגיע לעוד סגר. תשמעי, קודם כל סגר זה אסון, וגם אנחנו ואף אחד אני לא חושב במדינה רוצה סגר שלישי. זה אסון, אנחנו לא נוכל לצאת ממנה. מצד שני, הקורונה לא תיעלם עוד חצי שנה, לא תיעלם. בוודאי, כן. אנחנו צריכים ללמוד לחיות לצד קורונה, להתפרנס בכבוד, אנחנו לא צריכים טובות מאף אחד, אנחנו לא צריכים, כן צריכים עזרה, אבל תנו לנו לעבוד. כן. על הגבלות. סייבה דולגונובסקי, תודה רבה, רשת סלקשן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, ערב טוב. מה אתה אומר? אני כל כך מודאג. ואני אגיד לך משהו, אני חושב שאגב החנויות האלה היו צריכים לפתוח אותם מזמן, לדעתי חנויות רחוב שבהם אתה כן יכול דווקא לשלוט, אתה יכול להכניס בן אדם אחד או שניים כל פעם, יהיה לנו חורף של מטריות, יעמדו בחוץ עם מטריות, ימתינו בסבלנות להיכנס לחנויות, וזה בסדר גמור, אנחנו צריכים כל כך הרבה אורך רוח וסבלנות כדי לנצח את הקורונה, אבל זה אפשרי אם נהיה סובלני. תשמע, יש פה, הוא אומר דברים מעניינים, כי בסוף אתה לוקח את לחנות ירקות, זה לא דוגמה טובה, אבל נגיד את הסנדלר, שיש לו חנות לא גדולה, ואתה לוקח חנות כמו החנויות הגדולות של הרשתות, שזה באמת חנות ענקית, ואתה אומר פה 4 ופה 4. יש פה איזה חוסר היגיון שאתה אומר, רגע, זה צורם. מצד שני, אתה יודע מה, גם שמעתי סיפורים על חנויות שחנות צעצועים, ולידה חנות של מרקט שיש בו הכל כזה, אני לא רוצה לתת שמות של מותגים, אבל יודעים על מה מדובר כזה, חנות של כלי בית של הכל כזה. ופתאום הוא מתחיל גם למכור, אז הצעצועים סגור, והמרקט פתוח, אז פתאום אותו מרקט, מרקט כלי בית הזה, מתחיל למכור את הצעצועים של ההוא לידו, והוא לידו כבר קרה, אז חצי שנה סגור, וזה עכשיו מרוויח. נכון. וכשהוא יוכל לפתוח, הוא כבר לא יהיה לו למה נכון. לפתוח. יש בתי קפה שיש בהם הסדרים, אפילו עם בנק הדואר. יש, אז הדואר מגיע, ולכן משאירים אותה פתוח. בית קפה ליד סגור. יש הרבה בעיות בעניין הזה. אגב, זה הגיוני. שוב, צריך לזכור שהעולם חדש, מהגיפה כזאת לא הייתה כבר 100 שנה בעולם. אז אף אחד לא יודע באמת להתנהל. אז ברור שדברים נופלים. צריך פה מצד אחד בין סוג של הגינות, כן? ולא להביא מוצרים כאלה שינקרו עיניים. אבל מצד שני, אני חושב ששוב, אני קודם אומר, שוב, אני אומר, במילים שלי אמרתי, אנחנו לקראת גל שלישי. ויחד עם זאת, אני חושב שהחנויות ברחוב צריך לפתוח, כי אתה יכול לשלוט על כמה אנשים יכולים להיכנס. הבעיה היא קניונים, עוד הפעם. כמה אנשים אתה יכול להכניס בתוך קניון, ואיך אתה מעברר אותו ברמה כזאת, שזה לא ירבול אוויר ואתה לא מדביק מאחד לשני. זאת בעיה חמורה. אני לא, אין לי פתרון לזה, אני לא חושב שמישהו יש. צריך לזכור גם מילה אחרונה. בגלל זה יש מקבלי החלטות. השפעת הספרדית, אגב, אף אחד לא ניצח אותה. כולם מדברים, חושבים שזה נחיסון העדר. זה לא. אחת המוטציות שקראה, שהתרחשה לנגיף הזה,
פשוט המוטציה הפכה להיות פחות מזיקה לאדם. זהו, זה קרה לבד. נכון. טוב, לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא, כמה מילים, ככה שחשוב לי לומר, בימים אלה של טירוף עולמי ונגיף הקורונה, לא עושה רושם, בוא נגיד שהוא מתנדף מכאן מיוזמתו, העולם נעול, אבל החיים ממשיכים. ואז אנחנו מגלים כל מיני אנשים בתפקידי מפתח באמצע הדרך, שעושים לפעמים מעל ומעבר, וביניהם גם השגרירים שלנו בעולם, והיום אני רוצה לומר מילה טובה לשגריר ישראל בבלגיה, עמנואל נחשון, שברגישות ידע לנהל מספר אירועים בימים האחרונים, שבימים ימים כתלכונם לא היו צריכים בכלל לערב שגרירויות ישראליות, אבל בימי קורונה הכל שונה, והמקרה המדובר הגיע לאוזניי בימים האחרונים, לפני כחודש משפחה ישראלית שביקשה לבקר את הבת שלהם בבלגיה, שהייתה חולה מאוד קשה, אבל מדינות הממשלה בבלגיה לא אפשרה לאזרחים שאינם עם דרכון אירופאי להיכנס למדינה, וכמובן שהמשפחה מאוד רצתה להיות ברגעים אולי האחרונים עם הבת, וכאן נכנס לתמונה השגריר עמנואל נחשון ועשה הכל, באמת הפך עולמות כדי לקדם ולאשר את הבקשה, ואכן המשפחה באותם ימים התאחדה. לצערנו ביממה האחרונה אותה גברת בבלגיה הלכה לעולמה, וכמובן שהמשפחה אבלה שוב, פנתה לשגריר וביקשה את העזרה ואת הסיוע, ובאותה רגישות הוא טיפל באישור הבאת הגופה לגבורה בישראל. להערכתי כבר הערב תוכל לבוא לקבר ישראל לכל היותר מחר, וסיפור מאוד עצוב, אבל ככה גם על האנשים הטובים האלה באמצע הדרך, שגריר טוב בעולם. אז תודה, הסיפור הזה פשוט הובא לידיעתי והייתי חייבת לומר ככה כמה מילים מהלב על כל האנשים שעוסקים במלאכה בימי הקורונה. תודה לכל מי שמנסה לעשות פה טיפה יותר טוב ולסייע גם במדינת ישראל וגם יהודים בכל העולם. אנחנו עוברים עכשיו לנושא הבא. שלום ליאיר שחל, מזכ"ל בני עקיבא. ערב טוב. מה נשמע? ברוך השם, בסדר גמור. איתך אנחנו רוצים לדבר על אישה, תגדיר לי אתה תכף מה היא הייתה בשבילך, כלומר, באישיות שלה, חנה סנש, שאנחנו מציינים 76 שנה להוצאתה להורג בעצם. נרצחה על ידי הצורר הנאצי. זה בדיוק זה קרה היום, הובאה לקבורה בסוף. בסופו של דבר, ארונה הגיעה לארץ ישראל, קבורה בהר הרצל. ואנחנו כפתיחת חודש ארגון, לקחנו לעצמנו את השנה, את הנושא הזה, שכל קרה והלכתי, אולי אחד מהשירים הכי מפורסמים שלה, כי במציאות של עולם משוגע, באמת מהפכה עולמית שאנחנו רואים מול העיניים, פרופו כל הדיונים שלכם על קורונה לפני כן, היא יכלה להשמיע, לשמוע קול שתובע ממנה לחזור חזרה לאירופה, אחרי שהיא עלתה לארץ, וללכת בשביל העם שלה. ואני חושב שגם אנחנו כחברה, צריכים לדעת לשמוע את הקול. יש קולות בריאותיים, יש קולות כלכליים, יש קולות חברתיים שמשסעים את האדמה שעליה אנחנו פוסעים, ויש גם קולות רוחניים. זאת אומרת, כמה אם אנחנו יהודים מאמינים, גם הקדוש ברוך הוא נמצא פה איפשהו על המגרש, ואנחנו בשנה הזאת רוצים לשמוע ממנה את הקול וללכת ולבחור לעשות. כי אז איך אנחנו הולכים בדרכה? אני חושב שדבר ראשון, אנחנו מנסים לשמוע מה אנחנו צריכים לשנות בעקבות הקורונה. הקורונה הזו היא מהפכה שדורשת מאיתנו לשנות. אני יכול לדבר על הממשלה, אני יכול לדבר על השלטון המוניציפלי, אני רוצה לדבר רגע על האזרחים. יש לנו כאזרחים אחריות ויכולת להשפיע בחלק מהדברים בהתנהגות האישית שלנו. אז זה יכול להיות, אם אנחנו צריכים לשמוע את הקול של הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו לשנות משהו ביחס למשפחה, ביחס למבוגרים, ביחס לתפילה, ביחס לקהילה, ביחס לאחריות עצמית מאוד משמעותית. ואם המדינה מבקשת מאיתנו ללכת להיבדק, אז בואו ללכת להיבדק. אני לא יודע מה יגד שלישי. בואו נדבר על חנה סנש, בכל זאת התכנסנו לזכרה היום. באייטם הזה, שוב, היא שילמה בסוף בחייה, אישה, צעירה מאוד, שפשוט החליטה שהיא מתגייסת, מה, למען העם היהודי, או נגד, או אתה יודע, כחלק מ... היא החליטה לשמוע קול שאומר לה, אני לא יכולה לשבת בבית שלי, בקיבוץ שבניתי בעשר אצבעות. היא לא יכולה. היא לא יכולה לראות שמסביבה העולם מתהפך, ולא לעשות מעשה שיכול להיות שיעזור. לא בטוח. כן. לא בטוח. היא לקחה סיכון. אני לא יודע לדון במבחן ההיסטוריה עד כמה היא הצליחה, אבל ודאי שהיא הצליחה
גם בכל קרה והלכתי, גם באשרי הגפור, היא הצליחה לשנות משהו בעם שלנו, בחיבור בין הרוח לבין המעשה. וזה כל כך חשוב לנו היום קצת לקבל פרספקטיבה, ולהיכנס למנגינה שיודעת, בסוף אנחנו עם שלא נולדנו אתמול, ויש לנו עוד הרבה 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 קדימה, ואם נזכר בתפיסה הזו, שיש לנו יכולת לפעול למען הכלל, יש לנו אחריות לפעול למען הכלל, גם אם יש בזה קצת סיכונים, למשל אנחנו הצלחנו להכניס לא מזמן 50 חבר'ה צעירים שחלו בקורונה להתנדב מחלקות הקורונה, ביחד עם משרד הבריאות. איך יש בזה סיכון? יש בזה סיכון, אבל הקול שלנו אומר יש לנו אחריות, יש לנו ערבות, נשמע את הכל ונלך בדרכים שלה גם היום בחודש הארגון הזה. עליתם לקברה כבר אמרת, ובהר הרצל גם אמרנו, כף א' בחשבן, זה הציון העברי, כמה מילים? חנה סנש, קודם כל, באמת, היא הייתה ילדה, כלומר, הוציאו אותה להורג בגיל 23. כן. כלומר, חנה סנש הייתה אגדה בחייה, כשאתה קורא את השירים שלה, שחלקם הם באמת נכסי צאן ברזל, לוי... לקיסריה. הליכה לקיסריה? הליכה לקיסריה. תשאיר אותו רגע, תן לי פה. אלי, שלא ייגמר לעולם. שלא ייגמר לעולם. זה גם תוספת של אמונה, בעולם שהוא כאילו לכאורה לא אמוני, להכניס את הקדוש ברוך הוא. אלי, שלא ייגמר בעולם בתוך הקיבוץ, לא דבר מובן. וגם באשרי הגפרור, היא הרי מזכירה את השם יתברך, כלומר, התחושה, כשאתה מדבר על תחושת השליחות ההיסטורית, בתוך בן אדם, זה חנה סנש, כאילו, ובאמת לצנוח, תחשוב, לצנוח לתוך המפלצת השחורה הזאת שנקראת הצורר הנאצי, ולנסות כאילו להציל את העם היהודי. אגב, היא הצטרפה לצבא הבריטי בשביל זה. נכון. כן, בתור מישהו שהיא לא סבלה את הבריטי. נכון. זה כל כך באמת, מעבר לערבות הדדית, זאת פשוט להישכב על הגדר למען עם ישראל, ובמותה ציווה עלינו את החיים. כלומר, משם המשפטים האלה סללו את הדרך למדינת ישראל. כן, ואתה יודע, קצת, בימים האלה קצת אני מרגישה שאנחנו מאבדים את השיח על האנשים האלה, על הדמויות שהן כל כך חשובות בהיסטוריה של העם היהודי. קצת מרגיש לי שאנחנו מתפספסים הרבה פעמים. והחוכמה היא לקחת את הכוח שלהם, לקחת את הזיכרון שלהם, ולוח השנה מזמן לנו את זה הרבה פעמים, ולהגיד מה זה רלוונטי אליי היום. היום, שנת 2020, אפרופו סוף גל שני, לא רוצה לדבר על גל שלישי, אלא לדבר על מה האחריות שלנו, מה ההליכה שלנו היום, מה הבחירות הקטנות שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור במשימה הענקית, לשמור על החברה שלנו במאבק העצום שבו אנחנו נמצאים. תגיד, איך בני עקיבא מתמודדים ככה? מה השתנה בכל מה שקורה בארגון שלכם בתקופת הקורונה? איך אתם מקיימים את ה... אנחנו פותחים חודש ארגון, החג הגדול שלנו, בזום. כי יש לנו, פתחנו אתמול היה מפקד פתיחת חודש ארגון בחיל המקומות בזום. כי אנחנו עובדים על פי הנחיות, יודעים שאדם צריך לדעת, להבין מה הערכים הכי משמעותיים ולהיות גמיש מול היכולת להביע אותם במציאות כזו. וצריך לדעת להיות ממושמע, וצריך להיות ערכי, וצריך להיות רציני, וצריך אבל לא לשכוח מה העומק. והעומק שלנו זה מפגש. מפגש, רוח, תקווה. אם אנשים יהיו עם מבט בעיניים של תקווה, אני מאמין שנצליח. קצת מבאס אותנו הקורונה הזאת. וקשה להחזיק את זה, 9 חודשים, תכף כבר יש לילדים הקורונה. זאת אומרת, זה כבר 9 חודשים נמצא איתנו. אנחנו צריכים... לא חשבתי על זה. בייבי בום קורונה. מה אתה יכול להגיד לי על הנוער בתקופה הזאת? כי אני שומעת כל הזמן שיש יותר מעורבות של הרווחה, ונוער שמטפס על הקירות. תראו, יש שתי קצוות שנמצאות בו. בסוף, הבדידות של הנוער היא קיימת, המצוקה קיימת, ומצד שני, ברגע שפתחו את הסגר, אז הנוער יוצא החוצה. והתפקיד שלנו זה לראות איך במציאות הזאת אנחנו מייצרים מסגרת ומשמעות. זה שתי העקרונות שעליהם אנחנו בונים את עצמנו, אנחנו מתעסקים בכל קרה והלכתי בחודש ארגון הזה, גם עם דמויות כמו שרה שטרן שהקימה סניף בגטו לודג', והדבר הראשון שהיא אומרת, ראינו חבר'ה נמצאים בחוסר מס, אז הקמנו להם מסגרת. זאת אומרת, כאילו זה להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל העקרונות החינוכיים של הדמויות שאליהם אנחנו הולכים, אומרים, אנחנו, יש לנו עולם ערכים שבמציאות הכי משוגעת צריך לתת לנו את המצפן. וחנה סנש נותנת לנו מצפן, והדמויות והערכים שלנו נותנים לנו מצפן, אסור לנו באירוע הקשה הזה לאבד את המצפן שלנו. והמצפן הוא קשור לערכים, הוא קשור לערבות, הוא קשור לאחריות, הוא קשור למה תפקיד שלנו במציאות משוגעת. הייתי ממסגר את זה ככה בשתי מילים, זה באמת, זה מציניות לציונות. כלומר, אם אתה כל יום צוחק ואתה מגחך על המציאות, אז אתה קורס, אבל אם אתה אוחז את הערכים שלך, אז אתה תצא מזה. כן, אבל כל המסגרות של הנוער מאוד משמעותיות בימים האלה, גם ברשויות המקומיות, מי שמטפל בנוער,
גם ארגונים כאלה, שאני זוכרת שהיה בעיות עם תקציב לפני כמה חודשים, והממשלה, ותקציבים, יש בעיות ויש מורכבות. החוכמה היא לתת אפשרות לפעול בחוץ. אנחנו מבינים שבחוץ, זה הכיוון, בחוץ יותר בטוח. יהיה קצת חורף? לא נורא, נסתדר עם החוץ. נסתדר, נוער, ילדים, יסתדרו בחוץ. אנחנו צריכים לדעת, להבין מה המורכבות, אבל לתת לאנשים את המפגש עם השיחה, עם המרחק, אבל לתת להם את המשימה, כי זה מה שייתן כוח לחברה שלנו לעמוד בזה. ולא להתגחך על הטלפון כל הזמן, כי הנוער בסוף כולם בתוך הפלאפונים, ואז הם באמת מאבדים קשר גם עם המציאות, גם עם עצמם. ערכים בטוח אין על מה לדבר. אתה מודאג לגבי הדור הזה, אין מה להגיד. זה דור ש... תשמע, אני תמיד אומרת, חגגנו פה חגים לבד. ולא משפחות ולא זה, ועברנו לא מזמן את חגי תשרי וכו'. תמיד אני אומרת, נחגוג את החגים לבד, אבל חוגגים אותם במדינה הריבונית שלנו. אנחנו יכולים להקים את הסוכות בכל מקום, אף אחד לא מגביל אותנו, אם אנחנו מסתכלים כמה שנים אחורה. אתה יודע, גם אירופה של שנות ה-30, אבל גם לפני זה, בכל מקום בעולם, היה רדיפה אחרי היהודים, רדפו, לא נתנו להם להתפלל, הם היו צריכים ללמוד עברית ביחבה, ולהתפלל ביחבה, וכל המסורת ביחבה וכו'. אז נעבור את הקורונה, העם היהודי, למוד סבל, למוד רדיפה, ונעבור גם את זה. כן, ובעזרת השם זה יהיה עוד איזה... צריך לשמור על סבלנות, צריך לשמור על אורך רוח, על שיקול דעת, ההורים צריכים להחזיק מעמד, והילדים צריכים כאילו לתת להם כיוון. אני חושב ששוב, בסוף הכל יהיה בסדר. אני לא אוהב את הדיבורים האלה בוועדת החינוך של הכנסת, שמעתי לפני כמה זמן, הדור הולך לאיבוד, בסוף זה רק שנה, שום דור לא הולך לאיבוד אחרי שנה. יש קשיים, צריך לטפל בקשיים. כן, כן. קשיים, וככל שניתן אפשרות להבין מה המשימה, אז הקשיים מתמודדים, מה שנקרא, להרוויח, נהפוך את הלימון ללימונדה. אם נצליח להבין שיש קושי, יש קושי. אבל אם נגיד שיש עכשיו קשישים שנמצאים במקום קשה, אז ניתן לנוער לפעול איתה. אם יש קושי של אם את כל הקשיים ניקח את הכוחות הצעירים האלה, לשמוע מה הצורך ולעשות, אז נהפוך את זה למשהו שהוא מקפצה. כן. זה יכול להיות מפלה גדולה, וזו צריכה להיות הזדמנות גדולה לחברה הישראלית, לתיקון גדול בהמון המון תחומים, תלוי אם אנחנו נהיה שם. יאיר שחל, מזכ"ל בני עקיבא, תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה על המילים, וגם על הוקרת זכרה של חנה סנש. מתן פלג, תודה רבה שהיית איתי כאן היום. תודה גם לכם. אני אהיה כאן, לא כאן, במשכן הכנסת מחר, בשעה 16:00, אחרינו מהדורה מקדמת עם ליטל שמש, שישארו עמנו, ותודה שהייתם איתנו היום.